הרר זה סמל, הרר זה נשמה, הרר זה הכל. חבר'ה, עבודה, מעבר לעבודה יש פה הרבה חברים, אווירה טובה. זה האמת הכי כיף הכי גדול. כי שמע, אנחנו נמצאים פה יותר שעות פה מאשר בבית. אז אם לא יהיה פה כיף, אז מה עשינו? פה הלכנו משפחה קטנה. הרר זה יותר ממשפחה. הרר זה כל שעה שקוראים לך, אתה צריך להתייצב. עבודה טובה של צוות וכיף והווי. הרר בשבילי זה הכל. אז טוב, אני מהמקימים. אני גאה להגיד שאני מהמקימים. הגדרה של לוויין? אביך התכנס רגע לוויקיפדיה, תגיד לי מה זה לוויין. לוויין? אלכס ביץ' כזה. זה חבר'ה נצנוצים שקצת מסתלבטים להם פה, אתה יודע. לוויין, כן, יודע. זה לוויין, מי שעוד לא מכיר. שנתיים אני בערר, ואף אחד לא מכיר אותי בגלל שאני בערר תל אביב. אז הגיע הזמן שיכירו. ערר עוד 10 שנים? מה, איך תהיה ערר עוד 10 שנים? מה אתה אומר? אימפריה, מה זאת אומרת? אימפריה חבל על הזמן, בינלאומי. פי 3 בגודל. בארצות הברית, באירופה, אסיה. אני רואה את הרר ככה שיש לה איזה לוויין כזה בשמיים, וחבר'ה שלנו יושבים שם בבקרה. תשמע, יש מצב להכל. חברה מתפתחת בקצב מסחרר. אם יהיה חלל, אני מקווה שאני אטוס. יצטרכו לסלק מפה את קצא"א ואת אולמרט, אנחנו נהיה בשלטון. פשן TV רוצה לאחל לכם חג פורים שמח. תתמקד על הדברים הטובים בפשן. הבחורה שהכי עוברת מסך בערר היא ללא ספק גינת. אני לא אוהב לעמוד, אני לא מצלם. מה מלחיץ אותך? אנחנו כל הזמן בשידורים. כל הזמן אנחנו עוברים בפיגועים, מאחורי מצלמות, לפני מצלמות, תוך כדי מחזיקים מצלמות. מה מלחיץ אותך בזה? הסוד זה העובדים של החברה הזאת. זה כל ה-130 או 140 אנשים שיש לנו היום בחברה, אנשים רציניים ביותר, שרואים את המקום הזה כבית שלהם, לא חוסכים שום מאמץ דרוש, כדי לתת את השירות הטוב ביותר ללקוחות שלנו, כדי שהם יהיו מרוצים, וכמובן שהחברה תתקדם הלאה.